גדעון אומר שהרעיון שהנחה אותו גם בפעילות שלו, שחלקה מסוכם בספר הזה, וגם בהוצאת הספר הזה, היה אחד. אין כבוד לשופטים, אומר גדעון, שלא מכבדים את המקצוע שלהם ותומכים דרך קבע בכיבוש. שופט שסרח צריך לנזוף בו כמו שנוזפים בפוליטיקאי שסרח. גדעון מספר, גם בספר וגם סיפר לי, ביקש לומר את זה, שאיזשהו הד היה למכתבים שלו, אפילו הד רב, הד של כעס, הד של פחד. שופטים רבים מאוד התלוננו במשטרה, המשטרה הזמינה את גדעון לחקירות פעמים רבות, והוא כדרכו עצבן אותם, משום שכשהם שאלו אותו שאלות של חקירה, הוא נעם להם נאומים פוליטיים על הסיבות לכך שהוא כתב את מה שהוא כתב. פעם סיפר גדעון שעצרו אותו ועזקו אותו עם לידיו של סוחר סמים ממזרח ירושלים, כדי להביא אותו בפני שופט, כן, לבדוק אם הוא יעצר או לא. ופעם אחרת, שופט אסר עליו לכתוב כל מכתב לשופטים באשר הם, כל מכתב, לא משנה מה, לא משנה מה תוכנו, ואחר כך הוא שוחרר בערבות. הוא עתר בעזרת האגודה לזכויות האזרח, בעזרת עורך הדין דן יקיר, משום שהוא חשב שהעניין הזה הוא פגיעה חמורה בחופש הביטוי. הערעור שלו למחוזי התקבל, וההחלטה של שופט השלום בוטלה, וגדעון המשיך לכתוב את מכתביו לאי נחת של השופטים. דבר אחרון שגדעון ביקש לומר על הספר, היה שהוא ניסה למצוא מול ממוסד שיוציא את הספר הזה, אבל אף אחד לא היה מוכן להדפיס את זה, כי הם חששו מידו הרעה של הממסד המשפטי, מידה הרעה של פרקליטות המדינה וכו'. זאת אומרת שכל הדברים שהם ניסו להרוג אותם בקטן, אחד אחד, פתאום מופיעים לפניהם כגדוד. ובכן, לא נותר לו אלא להוציא את זה בהוצאה יותר קטנה ולא בהוצאה ממוסדת. ב-1983, בביר זית, עצרו אותי. ואתה די עזרתי לצאת מעמוקת האף. שהיום היא כמובן מקום אחר, ואנחנו מכירים מאז, ומצבו של השמאל, זה בדיוק כמו שחשבתי על מצבו של השמאל, הישראלי היה אז רע מאוד. זאת אומרת, היו 150 איש שהיו הולכים לאיזשהו מקום, ויותר לא היו מגיעים, פחות או יותר כמות האנשים שנמצאים כאן היום. אני חשבתי על זה היום, מכיוון שבאמת, אנחנו, אני נשלחתי לכאן מהקרן, מגרמניה לכאן, ואנחנו שואלים את עצמנו איך אפשר לתמוך בשמאל בכל מקומות, בכל מיני מקומות בעולם, והתפקיד שלי הוא כאן לחזק את השמאל הישראלי, והמצב הוא בחירה. ואז נחשבתי באמת על הזמן שאתה היית, שאתה הצלת אותי פחות או יותר, היה מצב שבו באמת, אני חושב הייתה הרגשה שזה לא הולך לשום מקום ושום דבר לא יקרה. מאוחר יותר קרו דברים, זה נגמר כמובן בתהליך אוסלו שכולנו יודעים איפה הוא נגמר, אבל בכל זאת, זה מה שלומדים, אני חושב, כזאת בפוליטיקה, שדברים באמת יכולים להשתנות. וצריך קבוצה מסוימת שמחזיקה קצת את הנר הזה ביד, וגם אם, כמו שאומרים, כמו שאמרו בדרום אפריקה, גם כמות הלבנים שנלחמו נגד האפרטהייד היו כאלו במצב כזה שאפשר היה להכניס אותם לתוך תא הטלפון, זו האמרה המפורסמת, בסופו של דבר זה היה מאוד חשוב, ובאיזשהו שלב באמת היסטוריה משתנה במצב מסוים. אני חשבתי על זה גם כן בשלב שבו מסתכלים אנחנו היום על מה מעודד אותנו. אם אנחנו נגיד בגרמניה לפני כמה שנים דיברנו על אמריקה הלטינית, שזה מקום חשוב שהפוסט-קולוניאליזם באמת קורה בו, שהדיסקורס האנטי-אימפריאלי גגן ארצות הברית נעלם, מכיוון שארצות הברית לא משחקת יותר תפקיד כל כך חשוב, הסיפור הוא בין שאבס לבין לולה, אנחנו נמצאים במקום אחר, אנחנו נמצאים במקום שבו רעיונות חדשים פתאום מגיעים מארצות הברית ומבריטניה, ואפילו מרומא, מהכס הקדוש. דברים מעניינים קורים, ומהבחינה הזאת שינוי יכול לקרות, ואנחנו בתור קרן גרמנית באמת נורא שמחים, גאים שאתם נמצאים כאן, שאתם לוקחים כאן את המקום, ונמצאים כאן במקום שבו אפשר להחזיק את הנר הזה, ולהגיד שבעתיד מסוים, המיעוט הזה, שהוא באמת מיעוט באמת שמסתכלים על הפוליטיקה הישראלית, ומנתחים את הפוליטיקה הישראלית היום, אתם נמצאים במצב שנראה חסר תקנה,
אבל זה לא חסר תקנה. אני חושב שמאוד חשוב לראות בן אדם כמוך שבמשך שנים עשה עבודה against all odds, ונמצא היום כאן איתנו וכתב את הספר עכשיו, ונמצאים כאן המון אנשים שהגיעו לכאן לכבד אותך ובצדק, ואני חושב שיכולים ללמוד הרבה מאוד ממך, ותודה רבה, ואני מקווה שיהיה לכם ערב טוב. לגדעון יש ותמיד היה כל משלו, ואי אפשר היה לטעות בו. בין העניינים הרבים, וגדעון התייצב בעניינים רבים, הוא התייצב נגדם בעניינים רבים, גדעון ניצב על המשמר, הציב את עצמו על המשמר, נגד כל סוגי העוול, האפליה, הדיכוי של הערבים בני הארץ, בין שהם אזרחי ישראל ובין שהם נתיני משטר הכיבוש בגדה וברצועה. כמו שידוע, ב-30 השנים שחלפו, גדעון לקח לעצמו כפרויקט חיים משהו מאוד מיוחד, לא ראיתי עוד אדם אחר שעושה את זה, לעקוב אחרי ההכרעות המשפטיות של שופטים ישראלים, של האולמות שלהם מובאים בני אדם, יהודים וערבים, שהפעילות שלהם לא מצא חן בלשון המעטה בעיני השלטונות, והשלטונות החליטו לסבך אותם בסבך הקורים של הפרוצדורות המשפטיות, כדי בעצם להיפרע מהם כמה שאפשר, לסגור אותם כמה שאפשר, להפריד אותם כמה שאפשר. גדעון לקח לעצמו כמשימה להתיישב על הכתפיים של השופטים האלה, ולהציץ בלי שום מעצור אל פרטי הדברים שלהם, אל פרטי המעשים שלהם, לבחון את ההחלטות שלהם, וכשמצא לנכון, לבקר אותן בחריפות. אבל ביקורת המשפט זה לא דבר חדש, יאמרו. הרי כל כתבי העת המקצועיים למשפט, לסוציולוגיה של המשפט, מלאים בביקורת של המשפט. מה אם כן החידוש של גדעון? ובכן, כמו שאנשים ודאי יודעים, יש בו חידוש בגדעון ועוד איך. משום שהפרסומת שמתפרסמת בספרות האקדמית, למי שקרא אותה, היא ביקורת לגופה של ההכרעה המשפטית. בוחנים את ההכרעה הזאת בכבוד, בנימוס, באנליטיות, משווים אותה להכרעות אחרות. הכרעת הדין נידונה מתוך מה שאפשר לכנות אותו, גישה אימפרסונלית, לא אישית. ההכרעה בכלל נתפסת לא כשייכת לשופט מסוים, אלא שייכת לבית המשפט. יש בית משפט קמה, יש ערכאת ערעור, וכולן מכובדות על הכותב שמבקר את ההכרעה הזאת, את הכרעת הדין הזאת. בכתיבה האקדמית, בכתיבה המכובדת על הכרעות דין של שופטים, אין להכרעה שייכות אישית לשופט ספציפי, בדרך כלל. לעומת זאת, גדעון מבקר ותוקף את הכרעות הדין לא רק מבחינת התוכן שלהן, שזה ברור, אלא לגופם של המחברים שלהן, לגופם של השופטים. והוא אומר לנו שאלו הם בני אדם, יש להם שם, יש להם פנים, אלו בני אדם שניתן בידיהם המון כוח, והם נוהגים לא פעם להשתמש בכוח הזה לרעה. בלשון המדויקת והבוטה שלו, גדעון חובט אישית בשופטים עצמם, שלדעתו עשו עוול למי שנשפטו בפניהם. בשופטים ששיתפו פעולה באופן מביש עם סוכנים של עוול שהופיעו בפניהם, סוכני השבק למשל. יש לטקטיקה של גדעון, לטקטיקה הזאת של גדעון, לפי דעתי ערך מיוחד בזירה שלנו, בזירה שבה הוא מפעיל אותה, משום שבזירה הזאת, לפי דעתי, לפי התרשמותי, מתרחב תהליך שאפשר לכנות אותו האנונימיזציה של סוכני העוול. כיסוי הזהות של סוכני העוול, של פועלי העוול. מה זה התהליך של האנונימיזציה? מדובר פה, לפי התרשמותי, בבנייה של מערכת של הסתרות שמגינה על עושי העוול. מדובר קודם כל בהסתרות פיזיות בוטות, לא יודעים מי זה. מדובר בטשטוש הפנים, לא רואים מי זה. וזה מתרחב לעוד ועוד סוכנים בשרשרת של מה שאפשר לכנות אותה, שרשרת סוכני העוול. זאת אומרת, השרשרת הזאת של האנשים, מן השוטר, דרך החייל, דרך איש המגב, דרך איש הימם, דרך הסוהר, דרך החוקר, דרך השבק, דרך איש השבק, דרך התובע, ועד השופט שיושב בראש השרשרת הזאת, לפחות בראש המכובד שלה. אני, כשחשבתי על הרעיון הזה, ניסיתי להשוות ואחר כך גם בדקתי את עצמי דרך האינטרנט, איך נראה פינוי ימית בסוף שנות ה-70, לעומת איך נראה משהו שאין לנו סימפתיה אליו, אבל בכל אופן, איך נראה פינוי עמונה לפני כמה שנים.
יש הבדל עצום. כל מי שיכנס לכיתה האינטרנט בעניין הזה יראה הבדל עצום. בפינוי ימית, כל החיילים וכל החיילות שמפנים, הם קודם כל לבושים בבגדים שהם בהירים, שרואים את הבן אדם בבגדים האלה, רואים את הפנים שלהם, הם חובשים כובעים רגילים, כובעי טמבל, בכלל בלי כובעים, אתה מזהה מיד את הבן אדם. לעומת זאת, כשאתה מסתכל על הפינויים בעמונה לפני מספר שנים, אתה רואה תמונה אחרת, היא תמונה ממש מפחידה. אתה רואה גדודים של אנשים שלבושים כולם באותו צבע שחור, וזה השוטרים והחיילים, הם מכוסים מכף רגל ועד ראש, יש עליהם קסדות, אי אפשר לזהות אף בן אדם בפנים שלו, והם עומדים והולכים יחד כגדוד אחד, כמו מין צו רומי, קדימה אל המפגינים שהם לא אנשי שלומנו והם לא האהובים שלנו שמתנגדים להם. זה תהליך של אנונימיזציה, זאת אומרת, זה תהליך שבו הסוכן של האלימות, הסוכן של האלימות של המדינה, מתכסה, מסתתר מאחורי טשטוש גמור של הזהות שלו, אי אפשר להבחין בו. הדבר הזה מתרחב. כן. תראו למשל, כן? סוכני השבק. סוכני השבק שמופיעים בבתי המשפט, ודאי תמר תדבר איתנו על זה, אין להם פנים, כמעט שאין להם קול. לא רואים את הגודל שלהם, לא רואים את הפנים שלהם, והם נותנים עדויות שחורצות גורלות. אבל לא רק זה, אנחנו יודעים טוב מאוד איפה גר ראש הממשלה. אנחנו יודעים טוב מאוד איפה גר שר הביטחון. אנחנו יודעים גם איפה גר ראש המוסד, אנחנו גם יודעים איפה גר ראש השבק ומה מראה פניו. אבל אף אחד מאיתנו לא יודע את שמותיהם של עובדי השבק הפשוטים. החוקרים, הם מסתתרים, הם עברו אנונימיזציה. חוקרים, מענים, פקידים, שמונים אלפים רבים, ושרק לפני, לפי דעתי, שנתיים או שלוש התפרסם, הסכום הפנטסטי במיליארדי שקלים שמופנה מדי שנה לארגוני הביטחון החשוכים, התת-קרקעיים האלה. אף אחד לא מכיר אותם, אף אחד לא יודע את שמותיהם, אף אחד לא יודע איך הם נראים, אף אחד לא יודע איפה הם גרים. הממסד הזה ששואב מדי שנה אין סוף כסף מתקציב המדינה, גם הוא מוסתר. הרי אין מקום בכל הארץ שהשלט שתלוי מעליו כתוב בו שירות הביטחון הכללי נפת פתח תקווה. אין כזה דבר. לא תמצא את זה בשום מקום. זאת אומרת, גם המשרדים נסתרים. אפשר לעבוד בהם ואף אחד לא יודע שאתה עובד במקום הזה ובכלל מה נמצא במקום הזה. בכל מיני סוכנים של עוול, כן, מתבצע טשטוש של תמונות הפנים שלהם בעיתונות. אני רוצה לומר שהדבר הזה, כן, במדינת ישראל שאף פעם לא הייתה צדיקה גדולה, לא ביחסה לערבים, אבל גם לא ביחסה ליהודים, הדבר הזה לא היה למשל לפני 50 שנה. הפושעים של כפר קאסם, שלושת ארבעת האנשים שנשפטו שם, העיקרים בכפר קאסם, יכולת לראות את פניהם, מי שהם נשפטו יכולת לראות את פניהם. אני זוכר את התמונה הזאת, הם יושבים בבית המשפט, גבריאל דהן ועוד כמה אנשים, ואתה רואה את הפנים שלהם. לעומת זאת, כן? אני רוצה... סליחה? לעומת זאת, אני רוצה להראות, צילמתי כאן תמונה של אנשים שאינם נמצאים באיזושהי סכנה אדירה, כן? ובכל אופן, זאת התמונה של משפחת החייל שירה, אדם, איש, בן אבלה, ירה בפלסטיני ששכב על הארץ בחברון. תראו מה שעשה העיתון לתמונה הזאת. כולם מטושטשי פנים. חייל מטושטש פנים, אבא שלו, אמא שלו, אחותו, אחיו, כולם מטושטשי פנים. מה אצל שופטים? טוב, יאמרו לי ברור, הרי שופטים ידועים שמותיהם, ואף אחד לא מצלם אותם בכיסוי פנים, ודאי. אצל שופטים אין אנונימיזציה במובן של הסתרת פנים, אבל לפי דעתי יש בהחלט תהליך של יצירת מסכת הגנה לשופטים, שעיקרו הוא ניתוק הרגלי בין התוכן של ההחלטה השיפוטית לבין השופט, איש בשר ודם, שרקח את ההחלטה הזאת. אומרים, אפילו כשמערערים על החלטה נוראה, אומרים, מערערים על ההחלטה של בית המשפט קמה, ולא אומרים מערערים על טבעו האנושי של השופט שרקח אותה, על האינטגריטי האנושי שלו, על הערכים המשונים שמבצבצים, שניכרים מתוך ההחלטה שלו, כאילו כל זה לא רלוונטי. אני לא רוצה לומר, במקצוע שלי אני לא עוסק בעניינים האלה, אני פסיכולוג במקצוע שלי, אבל כפסיכולוג אני יודע מתחום הפסיכולוגיה החברתית, וכל אדם סביר יודע את זה,
שהאנונימיזציה של סוכני עוול, הסתרת הזהות שלהם היא לא עניין שולי, אלא הוא עניין שיש לו תוצאות חמורות מאוד. כשאנשים מוגנים על ידי הסתרת הפנים שלהם, כשהם יודעים שאי אפשר לזהות אותם, וגם אי אפשר יהיה כנראה לזהות אותם בעתיד, או כמו שופטים, כשהם מוגנים על ידי הניתוק של השיפוטי, התפקודי, מהאישי, היקף העוול שהם מסוגלים לגרום לזולת מתרחב מאוד. וזה משום שאין מה שמציק להם, אין מה שמאיים עליהם. לא נוכח מבחינתם מבטו של הקורבן שרואה את העיניים שלהם, ולא נוכחת הסכנה שהקורבן או חבריו ינקמו בהם. ואפילו לא נוכחת מבחינתם הסכנה ששכן נודניק ברחוב שדרות חן בתל אביב מסוגו של גדעון יעשה להם שיימינג כשהם יחזרו מהעבודה הביתה. שום דבר כזה לא מאיים על מי שנותק מן המעשים שהוא עושה, על מי שזהותו נותקה מן המעשים שהוא עושה. גם שופטים שמראים ביותר, הם מראים בקלות כשהם בטוחים שאיש לא ידבר בהם שרה ברמה האישית בחדר המדרגות בשכונה. תמיד יתייחסו אליהם בכבוד. זה הכרעה שיפוטית, זה לא עניין אישי שלא יאמרו. ובכן אני אומר, על הרקע הזה מתבלט את המיוחדות של הטקטיקה שגדעון נקט במשך שנים רבות. מדעתו או שלא מדעתו, זאת היא מערכה נגד הגרסה המרוככת של האנונימיזציה שהתקבעה במערכת השפיטה. ההתקפות החריפות של גדעון מקוות להינעץ כמו קוצים מציקים בבשר ובתודעה של שופטים בעלי שם, בעלי פנים, בעלי גוף, שהחליטו החלטות פסולות בעליל. ההתקפות האלה של גדעון, התכלית שלהן היא לא לאפשר לשופטים האלה להמשיך לראות בעצמם עובדי ציבור רגילים, פקידים, פרשנים סבירים, רציונליים ולגיטימיים של החוק. המטרה של גדעון היא לא לאפשר להם את שלוות הנפש שמספקת להם התפיסה שלהם את עצמם כ-civil servants, כפקידי ציבור, כמשרתי ציבור. זאת התפיסה שמאפשרת להם להינתק עד מהרה מהקורבנות שלהם ולשוב למחרת היום לעבודה כאילו לא קרה כלום, נקיים, מגועצים, מריחים טוב, עוטים על עצמם את מסכות המכובדות האימפרסונלית שהממסדיות מספקת להם. במילים נטורליסטיות אפשר לומר שגדעון מנסה לרתך את הגוף המעונה של הקורבנות, והם במאות אלפים, אל הגוף הסווה של השופטים. והוא מקווה שהריתוך הזה לא יתפורר כל עוד השופטים הללו בחיים. נדמה לי שגדעון ככותב, כן, עומד מול אתגר לא קל, לשכנע את הקורא שלו, לא רק לשופט, הרי הוא מביא בפנינו ספר. הוא עומד בפני אתגר לא קל לשכנע את הקורא בנחיצות המלחמה שלו, במוצדקות המלחמה שלו, שהרי זו מלחמה לא רגילה. אני חושב שגדעון מצליח לשכנע את הקורא בנחיצות, כשהוא משליך בפני שופט מסוים, בנסיבות מקרה מסוים, את אלה מהחלטותיו שבכלל לא נגזרות מהחוק, אלא הן תוצאה ברורה של נטיות הלב הפרטיות של השופט, של האמונות שלו, של הערכים האישיים שלו, ושל הרגלי החשיבה הפסולים שלו. או, כמובן, של האינטרס הברור שלו כשופט, לא להיות חריג ולא לייצר סערות או משברים בקשרים ההרגליים בין מערכת המשפט לבין מערכת הביטחון, כלומר, ההחלטות שלו מונעות לעתים קרובות על ידי רצונו לא להסתכסך עם השבק. כשגדעון מצליח להראות לנו, על פי טבעה של ההחלטה וגם על פי הביוגרפיה של השופט, שהדברים הללו הם לא מקריים, ההחלטה של השופט לא נובעת משם שיקולים משפטיים גדולים, אלא פשוט מטבעו, מגזעניותו, מהבוז שלו כלפי הערבים, מהרצון שלו לשמור על יחסים טובים עם השבק, ועל יסוד הדברים האלו הוא שולח אנשים במוצבר לאלפי שנות בצוהר, כשגדעון מצליח להראות לנו את הדבר הזה, והוא מצליח להראות לנו את הדבר הזה פעמים רבות, אזי הכוח של הטיעון שלו והרושם שהוא עושה אלינו הולכים ומתחזקים. אני רוצה לתת לדבר הזה רק דוגמה אחת. הייתה פעילת שלום בחוגנו, קראו לה טלי פחימה. זה היה לפני 12 שנה, היא נעצרה, והיא נעצרה בחודש אוגוסט 2004. ככל שידוע לי, היא הייתה פעילת שלום. ככל שידוע לי, ככל שידוע לי, על פי הגדרתה את עצמה, ועל פי מה שאני ראיתי בה, בין שאר פעילויותיה היו פעולות למען שלום יהודי ערבי.
אוקיי, עכשיו. אוקיי. על כל פנים, כשהיא נעצרה, טלי נחשדה בעבירות חמורות ביותר נגד ביטחון המדינה. בין השאר, אני לא ידעתי את זה, קראתי את זה בספר של גדעון, בין השאר בעבירות של דינן מוות. עכשיו, אני לא מדבר על דברים אלה בצחוק. גדעון מביא, נכון גדעון? ציטוט מהשופט שלי טימן, שופט בבית המשפט המחוזי בפתח תקווה, שכבר יצא לגמלאות. מה? שלי טימן, שופט בית המשפט המחוזי בפתח תקווה, שבפניו הובאה טלי, וכשהוא ראה את סעיפי האישום ודן בהם ברצינות, הוא שאל את התביעה, והדבר כתוב בפרוטוקול, האם אתם מתכוונים לדרוש עונש מוות לטלי? הוא שאל. השאלה הייתה רצינית, השאלה לא הייתה בהומור. לא שואלים כזאת שאלה בדרך כלל בהומור מעל כס השיפוט. ובכן, לבסוף, כן, יורשה בסעיפי אישום זניחים, נשפטה לשלוש שנות מאסר ושוחררה. בטיפול שלו, אפשר לקרוא לזה טיפול שורש מתמשך, כן. בטיפול שלו בפרשה של טלי פחימה, גדעון שלח מכתבי גינוי ללא פחות מ-15 שופטים. ותשמעו את הדברים של גדעון לשופט אחד, כן? הוא כותב לו, ביצעת מעשה נבלה, לקחת חלק ברדיפה פוליטית, הפרת זכויות אדם, הפצת שקרים, ביזית את מקצוע השיפוט, ועל כל אלה לא תנקה. למה ככה? משום שהשופט הזה אישר את המעצר המנהלי של טלי לתקופה של 4 חודשים, בטענה משונה, שכמובן אחר כך גם לא, היא לא הורשעה עליה, כאילו היא נחושה לבצע פיגוע טרור נגד מטרות ישראליות. כלומר, מדובר בנשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב לשעבר אורי גורן. בעצם, כן, במקרה הזה הרי ברור שלא מדובר בהוראת חוק שכפתה על השופט את הדבר הזה, אלא אומר גדעון, השופט הזה יכול היה לנהוג אחרת, והוא בחר להרע. והיות והוא בחר להרע, אני תוקף אותו בלי רחמים ובלי לשים מחסום על פי. האם גדעון השפיע במשהו על שופט כלשהו? האם עורר מחשבה בלב איש מהם? קשה לדעת. הוא הדאיג הרבה שופטים, הם התלוננו עליו, זה נכון. מכל מקום, עבודה לגדעון בוודאי נשארה, ואין כמו גדעון שיודע להמשיך ולעשות אותה. גדעון, כמו שאנחנו יודעים לצערנו, לקה לאחרונה במחלת גוף שמקבילה אוטופיזית. אבל מהשיחות שלי עמו אני יודע שיש לו חשק להמשיך ולרדוף, החשק הזה נשאר בו. ובכן, אני מאחל לו ואני מאמין שכולנו מאחלים לו עוד שנים רבות של עבודה פוריה במרדפים המשפטיים האלה. גדעון, אני לפחות, כשבאתי לסיפור של השבועים בקדש, וגם לסיפורים אחרים ששורים בצבא וביטחון, מהתקופה של לכם, לא באתי ממקום של ביקורת, אלא להפך. אני מקנה במי שצנח במתלה. אני אוהב אתכם, אני מפרגן לכם, אתם הגיבורים שלי. עכשיו, כשבא אדם כמוך ואומר, אני מצטער שצנחתי במתלה, בפשעי מלחמה וכל מיני מילים כאלה, אתה מחריב את המעט שיש לי בעולם הזה. אין לי הרבה, יש לי מעט. שפרסמתי עליו סיפורים, זה לא במקום אגב. אני יכול לפרסם בעיתונים שרצחו שבועים, אתה לא שאלת אותי מה דעתי על זה. אז על מה אתה מדבר? איזה פשעי מלחמה? אני אגיד לך. מה שקרה לי, הוא שאימצתי לי עם השנים, בעיקר אחרי 67, אחרי שהתחיל הכיבוש, אחרי שהפכנו להיות עם שולט על עם אחר. אז השפיעו עליי שני דברים. העברי שלי, כמשפחתי, שהיא יוצאת גרמניה, כן, שהיא ברחה מגזענות, שהיא ברחה מפשיזם, שהיא ברחה מאפליה, זה פן אחד. הפן השני זה עברי הצבאי, שפתאום ראיתי אותו באור אחר, לא באור הירואי, כן? אני לא חושב שללכת למלחמה זה גבורה, זה טיפשות, לא גבורה. אני חושב שאני האיש היחידי בארץ שאני יכול להגיד את זה על עצמו, אני לא מכיר עוד אחרים כאלה שעשו באמת מהפך אמיתי ועמוק. אני קורא לזה המהפך מהמתלה ליש גבול, סרבני
מלחמת לבנון ואחר כך סרבני השטחים, ומרפול לבנונו. את רפול אהבתי אהבת נפש. הוא היה מפה שלי בקורס מקים, היינו יושבים בלילה מצבים למדורה, והיינו שומעים את הסיפורים שלו מתקופת הפלמ"ח. הוא היה איש בלתי אמצעי, אהבנו אותו אהבת נפש, הערצתי אותו הערצה אדירה. אז לכן כשהוא היה במלחמת לבנון ולקח חלק בפשעים, אז היה לי קשה לכתוב מכתב ליועץ המשפטי ב-82 ולהגיד, האיש פושע מלחמה, צריך להעמיד אותו לדין, אני מבקש ממך להעמיד אותו ואת שרון לדין. פעם רפול היה איש שהרצתי אותו, היום זה רבנונו, זה האיש שהוא בשבילי מהווה מודל להערכה ולחיקוי, אם תרצה. באמת, איך אפשר במונחים, בוא נשתמש, לא נשתמש במילים לאומיים ואחרים, אבל מונחים כמעט אנושיים, לעשות מבענונו גיבור? החשיבות של ונונו זה שהוא אימת במסמכים ובעובדות שלא יודעות לנו מראש את מה ששיערנו מקודם. זו הייתה תרומתו הגדולה, שישראל תמיד אמרה, אנחנו לא נהיה הראשונים, הרי ישראל שיקרה אותנו, איתנו את האזרחים, אנחנו לא אמורים לדעת שיש לנו נשק גרעיני, אנחנו לא נהיה הראשונים להכניס נשק, זאת אומרת, על מה, אין בכלל על מה להיאבק, הרי אין לנו נשק גרעיני, לא נהיה הראשונים. בא בנונו ואמר, לא, משקרים אתכם, הם הראשונים, ישראל כבר הכניסה נשק גרעיני לאזור, היא כבר, יש לה מאגרים אדירים פה ושם בתוך המדינה הקטנה הזאת, חשוב שתדעו את זה. ולכן אני חושב שהוא עשה שירות אדיר לאנושות ולישראל, ולכן אני חושב שהוא גיבור תרבות ואדם שזכאי לפרס ישראל, והוא לא במקרה קיבל את פרס הנובל האלטרנטיב ופרסי שלום, את פרס השלום הדני, והוא מועמד השנה לפרס נובל, ואתה יכול את ראשך... אני ממש לא רואה את קצב נותן לו פרס יום עצמאות. לא, לא ישראל של היום. אלטרנטיבי. כן. דיון. תשמע, קודם כל, אני לא מאמין לאנשים שמייחסים לפעולות של עצמם אידיאולוגיות גדולות. אני לא יודע למה ונונו מסר את סודות הגרעין שלנו, אבל זה בטח בגלל... סנדיי טיימס, לעיתון. לא משנה, לקוש על האמא שלו. בסדר. למה הוא מסר את הסודות האטום או את הגרעין? יכול להיות שמישהי לא נתנה לו בלילה. אני לא אוכל כל הסיפורים האלה שהוא רצה להציל את האנושות. עזוב. אתה לא מכיר בכך שאנשים, יש אנשים שפועלים מתוך מניעים אצילים, מתוך איזה, מתוך תחושה של חובה נאמר לאנושות, לרעיון. גדעון, לרבות. אין דבר כזה? לרבות לא במקרה שלך. בנונו נהג על פי האתוס שלנו, אנחנו פה שלושה עיתונאים. והאתוס שלנו אומר שחובה לחשוף כל דבר שמביא נזק לאנושות, שמביא נזק לנו כבני אדם. כשאנחנו רואים עובד מדינה שרואה דבר נורא והיום מתרחש במשרדו, שמסכן אותנו, והוא חושף את זה לעיתונות, אנחנו אומרים, ככה צריך להיות. זה סוד שהיית חייב. רגע, חכה. רגע, גם אם הדבר הזה, עכשיו, הנשק יום הדין, כן, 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 בדיוק. המובן האחרון שלנו, עכשיו, כשאנחנו בסכנת השמדה. שים לב. עכשיו, קודם כל, אני מתקומם נגד האתוס השקרי הזה שאנחנו בסכנת השמדה. לא אמרתי שאנחנו עכשיו בסכנת השמדה. לא, אני אומר לך, זאת לא סיטואציה בלתי אפשרית. אנחנו לא בסכנת השמדה, אנחנו מסכנים אחרים בהשמדה, ומסכנים את עצמנו בהשמדה. אני נגד נשק גרעיני. אני חושב שנשק גרעיני זה נשק יום הדין גם כלפי עצמנו, זה נשק התאבדותי, זה אושוויץ עצמית. ובנונו עשה את תפקידו כאזרח, הכרח תוכיח את המתחק כתוב בתנ"ך. לכן אני חושב שמה שבנונו עשה, הוא לא הלך ומחר את הסודות לשירות ביון של מדינה אחרת, הוא הלך לעיתונות. זה אתם כעיתונאים צריכים להיות הראשונים לברך על כך. הוא אמר לעיתונאים, זה מה שישראל עושה, שתדעו לכם, אתם אזרחי ישראל ואזרחי העולם, ישראל הופכת את אדמתה הקטנה למצבור אדיר של נשק השמדה המוני, גרעיני וכימי וביולוגי. גדעון היה ייחודי, הן בתחום זכויות האזרח, אדם, והן בתחום הפוליטי. ואני אגיד את זה בקיצור, אני לא אריך בדיבור. גדעון לימד אותנו יותר ממה שהוא לימד את השופטים, שלא צריך לכבד אותם, שלא צריך לכבד את הממסד,
שהם לא רק שווים לנו, אלא הם פחות מזה. אנחנו, וכאן אפשר להתווכח אם נאלצנו או בחרנו, לקרוא להם כבודו. גדעון לימד אותנו שהם לא כאלה. שבתי המשפט אינם נעלים לעומת שתי הרשויות האחרות, שאינם נעלים לעומת אזרח פשוט, שאינם נעלים בכלל. הספר מלמד אותנו הרבה יותר מזה, ובראש וראשונה אני רוצה לומר שזה ספר מרתק באופן בלתי רגיל. אני זכיתי לקבל אותו לפני כמה ימים וקראתי אותו בנשימה עצורה. ובספר שני חלקים בעצם, חלק אחד שמדבר על זכויות האדם ועל מלחמתו הייחודית של גדעון בתחום זה, והחלק השני מאפשר לנו להכיר אותו כאדם ולהכיר אותו כאיש פוליטי. והדברים משלימים ההדדי. בתחום הפוליטי הוא היה לבד, ממש כשם שהוא היה לבד בתחום זכויות האדם. הוא היה לבד והוא בחר איפה להיות לבד, אבל לא איך להיות לבד. אנחנו מי שעוד לא קרא, יקרא לקראת סוף הספר את המצע של גדעון בבחירות פנימיות במרץ ב-1999, אם אני לא טועה. ושם אנחנו רואים שבתוך מרץ, ההתגלמות של השמאל הציוני, אדם שאיננו ציוני ומצהיר על עצמו כלא ציוני, נלחם יחד בצד אחרים להיבחר לראש המפלגה הזאת. גם פה חריגות מיוחדת במינה, שבעיניי היא משלימה את התמונה ושייכת לה, וגם במקרה מוצאת חן בעיניי, ותודה רבה לגדעון. תודה רבה לגדעון על מה שהוא היה, ותודה רבה לגדעון על מה שהוא הינו עכשיו. אתם בוודאי מכירים את גדעון הלוחמני, הנחוש, שלא מפחד מעימותים, נלחם בעוולות, ולא חוסך שבטו מאף אחד. אבל ישנו בגדעון צד נוסף, שלא תמיד בא לידי ביטוי בכתיבתו ובדיבורו, וזה הצד העדין, הרגיש, שאנחנו בתור משפחתו וילדיו מכירים מאז ומתמיד. כאשר גדעון נמצא בחיק משפחתו, הוא פושט מעליו את חליפת הלוחם וחושף את פניו האחרים. אם זה בקלות בה הוא צוחק, מתרגש ואף דומע, בשיחות ובסיפורים המרתקים, שהרי גדעון הוא אנציקלופדיה היסטורית מהלכת, או כאשר ליבו נמס כשנכדותיו משחקות ומחבקות אותו. נכון אבא, נתת מעצמך 100% לאורך השנים בעשייה הפוליטית והעיתונאית. אנחנו עוד זוכרים בתור ילדים את הציפייה לגלויה נוספת שנקבל ממך כאשר נסעת למסע הרצאות חובק עולם של מספר חודשים בשנות ה-80. זוכרים גם את הרמות העיתונים שנערמו עד לגובה התקרה. היית מסמן בעת האדומה שלך כל מאמר או משפט שדרשת התייחסותך, ואחר כך ישבנו ביחד כל המשפחה בחדווה וגזרנו את המאמרים שסימנת. אבל בשום שלב לא שכחת לתת גם לנו 100% מעצמך. אנחנו גאים בך על עשייתך לאורך השנים. עצם העובדה שאנחנו והדורות הבאים נוכל להיפגש עם המחשבות והרעיונות שלך דרך כתביך היא בהחלט מתנה גדולה. וכולנו תקווה שיום יבוא והמאבקים שלך ושל חבריך יישאו פרי. אתה עבורנו מקור לגאווה וזה כבוד גדול מבחינתנו ללוות אותך בעשייתך. אז ברכות חמות, עוד רגע, על הספר שמאפשר זכות תהילה מכתיבה בלתי מתפשרת, שמשקפת את הערכים האוניברסליים שאתה מפיץ באמצעות המיקרוקוסמוס הישראלי ורדיפת הצדק שהיא נר לרגליך. אוהבים אותך.
הזכירה את זה קודם תמר פלג, הכרנו, הכרנו הרבה שנים קודם, אבל ההיכרות בינינו מיקה והתחזקה כשגדעון החליט שהוא תומך בי לרשימת מרץ לכנסת, התפקד למרץ, אחר כך הוא התפקד למרץ כדי לתמוך בי להתמודד לרשות מרץ, ומי שמכיר את גדעון יודע מה הייתה המשמעות בשבילו, עמדה זה כבר קודם תמר, להתפקד למרץ, והוא כתב למה צריך להצביע עבורי, ובסוף אני עומדת בראשות מרץ, לא גדעון, זה לא צלח לו, לא הצליח לו, וזה מרגש אותי שהיית שם ברגעים האלה, ותמכת תמיכה מלאה, מלאה, בכלל בלי, אין לי מילים, אני, זה דברים שזוכרים וסוחבים ולא שוכחים, כמו שלא שוכחים מי שלא תמך דרך אחת, סתם. חשבתי כשהוזמנתי לכאן, ותודה על ההזמנה, מה אני אגיד על גדעון, ובטח עוד הרבה אנשים ידברו עליו, וככה כתבתי לי, אמרתי, גדעון הוא מהאנשים האלה שההגדרה פעיל שמאל מתייחסת אליהם, וזה תיאור ממש ממש מדויק, כמו שהוא ממש ממש מטעה. הוא מדויק כי גדעון הוא בהחלט פעיל, תראו את הספר, אני עוד לא קראתי, הספר שהוא כתב, הוא מושחז, הוא חד, הוא בהחלט איש שמאל, אבל יותר משהו פעיל שמאל, הייתי אומרת שגדעון הוא פשוט מאותם האנשים שלא יודעים לשתוק מול עוול. עכשיו, אני לא יודעת אם תיארו, וכולם מכירים אותו לאורך השנים, את כל המאבקים שלו, לדו קיום, נגד האפרטהייד, נגד נשק גרעיני, תקצר העירייה, באמת מלתאר את כל המאבקים. אבל אני בחרתי בדברים שלי כאן הערב להתמקד במשהו, בסוגיה אחת, אולי בנקודה אחת, שגם הוזכרה בסרטון שראינו עם רונל פישר, איך חולפות השנים, הייתי אומרת. והסיפור שאני רוצה להתייחס אליו בעצם רלוונטי גם היום, הכל רלוונטי גם היום. גדעון, אני לא יודעת אם דיברתם על זה, איחרתי ברבע שעה, בכלל חשבתי שזה בשמונה, אז אני מתנצלת, אבל גדעון פוטר ממרכז ההסברה במלחמת לבנון הראשונה, כשהוא כתב מכתב למערכת בשמו הפרטי, הוא הזכיר את זה קודם לגבי רפול, ובמכתב הוא מתח ביקורת חריפה על המלחמה, כמו שהוא רק יודע, והוא אמר במכתב הזה, אני מצטטת ציטוט חלקי, אני פונה אליך, הוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה, אני פונה אליך בדרישה להעמיד לדין את שר הביטחון אריאל שרון והרמטכ"ל רב אלוף רפאל איתן ועוון סיוע לרצח, זה היה בימים שעוד לא הייתה ועדת החקירה, הולכות ומתרבות העדויות, אני ממשיכה ומצטטת, הקושרות את השניים לטבח הנורא שהתרחש ערב ראש השנה האחרון במחנות הפליטים הפלסטינים סברה ושתילה בבירות, ומה שקרה במחנות הפליטים, כותב גדעון, הוא פשע מלחמה, ומי שמסייע לפשע לא ייתכן, הדעת אינה סובלת זאת, כי ימשיך להלך חופשי בעמדות השררה מבלי לתת את הדין על פשעיו. זה חלק מהציטוט. עכשיו, בעקבות הדברים האלה של גדעון, בעקבות פרסום המכתב, הוא עמד לדין משמעתי על סמך החוק שאוסר על עובדי מדינה, ואני רוצה להתמקד בחוק הזה, חוק שאוסר על עובדי מדינה למתוח בפומבי ביקורת על הממשלה. יש חוק כזה. קוראים לזה חוק התיוג, הוא משנת 59. איזה חוק? התיוג. תיוג. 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 כן. חוק התיוג. עכשיו, כמו שאתם יודעים, בית הדין המשמעתי ציווה לפטר את גדעון מתפקידו לאלתר. הוא גם פסל אותו מלכהן לצמיתות בשירות המדינה. שלל ממנו את כל הזכויות הסוציאליות, גדעון ערער, אני מקצרת, ערער לבית המשפט העליון, והשופט שם גר בזמנו, אמנם אישר את הפיטורים, הוא השיב לו את הזכויות הסוציאליות שלו, אבל בעצם הוא לא חזר יותר לשירות המדינה, ועד היום קיים בספר החוקים, החוק שאוסר על עובדי מדינה, למתוח ביקורת ולהפגין נגד מדיניות הממשלה. אני רוצה לשתף אתכם, בשני משפטים ממה שהחוק הזה קובע, החוק הזה אומר שאסור על עובד באיזו דרגה שהיא לבקר בצורה מעליבה או פוגעת את הממשלה במשרדיה, ובכלל זה את מדיניותה, בין אם זה במסיבת עיתונאים, ברעיון עיתונאי, בנאום במקום פומבי, בשידור, בעיתון, בספר וכו' וכו'. עכשיו, מה שנורא בחוק הזה, שהאיסור הזה קיים גם אם הביקורת בכלל לא קשורה למשרד
בעובד העובד. זאת אומרת, אפשר לחשוב, אני לא יודעת אם זה הגיוני, אבל נניח שעובד משרד החוץ או מנכ״ל משרד החוץ לא ימתח ביקורת בפומבי, אני חושבת שכן, אבל נניח שלא ימתח בפומבי ביקורת על מדיניות החוץ, או עובד משרד האוצר לא ימתח ביקורת בפומבי על מדיניות האוצר או על המדיניות הכלכלית, אני חושבת שכן, אבל נניח. אבל המשמעות של זה, בעצם האבסורד הוא, שאם נניח אני עובדת במשרד החינוך, אני עובדת מדינה, בשירות הציבורי, אסור לי בכלל למתוח ביקורת על מדיניות החוץ של מדינת ישראל, על המדיניות הכלכלית, או בכלל כל תחום אחר שלא קשור במישרין לעבודה שלי במשרד, או לצורך העניין של אותו עובד או עובדת משרד החינוך. אסור להעליב את מדינת ישראל. מעליבים את מי? פוגעים במי? הביקורת על מדיניות, על המדיניות של ישראל היא מעליפה? היא פוגנית או שהמדיניות היא פוגנית? כאילו יש איזו הזיה שאפשר יהיה להחזיק עם שלם, מיליונים, קרוב לחמישה עשורים, בלי זכויות, בלי ריבונות, אי אפשר למתוח ביקורת על מדיניות הכיבוש, אי אפשר לשלוח מכתבים שמבקרים את המדיניות הזו, כי מדינת ישראל מרשה לעצמה להיעלב מכל ביקורת. מי שמעז בכלל לדמיין איזושהי מציאות אחרת, או לחתור אליה, בכלל מוצא את עצמו עובר על החוק. הרי זה לב ליבו של חופש הביטוי, אני רואה את האנשים שיושבים פה, עכשיו אני קולטת יותר מקרוב, חברות וחברים ותיקים שחלקם לא ראיתי הרבה זמן, אני לא צריכה להגיד לכם מה לב ליבו של חופש הביטוי, במקרה הזה של אדם עובד מדינה, הוא לא יכול לבטא עמדות שחורגות מהקונצנזוס, גם אם זה עמדות שאני חושבת שאולי קשה, ציפור נפשה של המדינה נפגעת, קשה לה לשמוע, והדבר המדהים הוא, שכשעכשיו גלגלתי ככה וחשבתי מה אני אגיד על גדעון, פתאום קלטתי שעברו 30 שנה ומאז אותו תקדים, וזה היה תקדים שגדעון פוטר, ובעצם מאז אותם 30 שנה שעברו מעבר לעוול האישי שנגרם לגדעון בזמנו, החוק הזה נשאר עדיין בספר החוקים, מכתים את ספר החוקים, וזה מקומם שבעתיים, כי אנחנו רואים שבאותו זמן, כשעובדי מדינה, נניח גדעון ספירו, מותח ביקורת על מדיניות הממשלה או על מלחמת לבנון, או על הטבח בסברה ושתילה והאחריות של ראשי המדינה לטבח הזה, באותו זמן, למשל, אנחנו רואים רבנים מסיתים, מתגזענים על פלסטינים, קוראים קריאות שלא להזכיר דירות לאזרחי ישראל הערבים, קוראים לחיילים לסרב פקודה בפינוי יישובים, ומערכת אכיפת החוק מגלה איזושהי סלחנות, מין רפיסות ביחס אליהם. זאת אומרת, לא שמעתי? אף אחד לא נעלב. ציפור, את מתכוונת שציפור נפשה של המדינה לא נעלבת, לא נפגע. עכשיו, הדבר המקומם הוא שיש עובדי מדינה ויש עובדי מדינה, ומתברר שאומנם לרבנים אין חסינות בחוק, גם אם הם עובדי מדינה, כמו שהיה גדעון, אבל בעצם דה פקטו, הם מעל החוק, אבל כשגדעון השמיע את הביקורת שלו אז וברבות השנים על המדיניות של ממשלת ישראל ואחרים שמבקרים את המדיניות של ממשלת ישראל שהופכת אותנו למדינה מסוגרת, פרנואידית, אתנוצטרית, כל מה שמילון המושגים יכול להכיל, אז המדינה נוקטת בפרקטיקה של סתימת פיות. אני רוצה לעדכן, לפני שאני מסיימת, שהחלטתי בעקבות ההכנה שלי אל הדברים היום להביא לשינוי החוק, אני מקווה שאני אצליח, אני לא סגורה על זה, לא יכול להיות שעובדי מדינה לא יכולים להביע את עמדתם במדינה מתוקנת, אולי לא כל כך מתוקנת, ואני רוצה לסיום להגיד, מירי וגדעון, אני חושבת שיותר מש אפשר להגיד עליך שאתה פעיל שמאל, ויותר מזה שאתה לא יודע לשתוק. בעיקר אתה בבסיסך אדם שלא יודע להתייאש, ואני חושבת שזה נותן לנו את הכוח הזה, וזאת ההוכחה שאין לנו פריבילגיה להתייאש, אין לנו את הפריבילגיה להרים ידיים, בגלל זה אנחנו חוגגים איתך כאן היום. אנחנו אוהבים אותך, אני אוהבת אותך, אתה השראה בשבילנו, ותודה רבה, תודה רבה. ראש הממשלה, עליך להבין, אני לא כאן בשביל לראות בבני אדם, לא
כעס עלייך, אך לא אסכים ללכת, רשום זאת לפניך, אני אריק ודי. נולדתי לראות כיצד הורגים את אבא, אחי מקרב לא שבו, ובני כולו דמעות. אמי בכתה בלי סוף, עד שירדה בו קבר, עכשיו היא כבר מעבר, צוחקת לפצצות. שבוי במחנות, גזלו את נשמתי, גנבו לי את אשתי, את כל הזיכרונות. מחר בטרם אור, אגיף דלתי לנצח, על שנות חיים שמתו, הביתה לא אחזור. הוציא את כל ימי על פני דרכי המלך, היה נודד והלך ולבריות אומר. סרבו פקודה כולכם, המלחמה נפשעת, אל תתגייסו אף פעם, סרבו להילחם. אם כבר נותנים פה דם, תיתן אתה הכל, אתה נועם גדול, כבוד ראש הממשלה. אם תבקשוני עוד, אמור נא לבולשת, שאין לי, אין לי נשק, הם יכולים לראות. גדעון היה עיתונאי העורך של פוסט מורטם, ואני תכף אראה לכם אפילו משהו, יש לי הוכחות לדברים האלה. עכשיו, הסיפור שלי עם גדעון, זאת אומרת, גדעון, אנחנו הסתכלנו עליו, הוא היה קצת מבוגר מאיתנו ככה ב-10 עד 15 שנים, הוא היה מין גורו של הקבוצה. כי היו לו תמיד צערות כאלה ארוכות, והוא התלבש גם כן בצורה מאוד מסוימת, שככה הסתכלנו עליו. אבל מי שהכיר את גדעון ככה מקרוב, כבר דיברו על זה, גם בני משפחה וגם אחרים, באמת הכירו גם צדדים אחרים שלו. ואני זכיתי באמת, בהיותי פעיל בקרב הסטודנטים הערבים, פעיל מרכזי בקבוצה הזאת של יש. אבל לא אעריך על זה את הדיבור, אלא אני רוצה להגיד היום תודה לגדעון על כך שבזמנו הוא עזר לי בתור סטודנט ערבי לזקוף את קומתי ולהגיד לשבק, לא, עד כאן, אתה לא מפחיד אותי. עכשיו, הסיפור בקצרה זה to make long story short, כמו שאומרים באנגלית, לקצר את הסיפור הזה. לקראת סוף ה-BA שלי, במה למדתי היסטוריה, נושא שאהבתי ועובדה שהמשכתי בזה אחר כך והפכתי להיסטוריון. השב"כ חשב, מישהו שעוד, סטודנט ערבי שעוד מעט מסיים תואר ראשון בהיסטוריה, מה הוא יעשה עם היסטוריה? מורה להיסטוריה. אז אפשר ללחוץ אותו קצת, שיהיה משת"פ של השב"כ. ואז התחילו לשלוח שליחים שאנחנו רוצים לפגוש אותך. אמרתי, לא רוצה לפגוש אתכם. אז שלחו לאבא שלי, תשמע, תגיד לבן שלך, כדאי שהוא יפגוש אותנו, כי זה לא טוב בשביל העתיד שלו, שהוא לא מוכן אפילו לפגוש את אנשי השב"כ. אז אבא שלי התחיל להגיד, אולי תלך, תראה מה הם בכלל רוצים. אמרתי, לא רוצה לפגוש אותם. אז במקרה ראש המועצה במג'דל כרום, חמד מנה היה גם כן ממשפחת מנה, אז הגיעו לראש המועצה שהפעיל לחץ על האבא ועל הזה, ותשמע, זה לא טוב שהוא לא מוכן לפגוש את השב"כ. בסופו של דבר הלכתי לפגוש אותם, וכמובן ציפיתי, מה, תשמע, אתה עוד מעט מסיים את ה-BA, כדאי לך לעבוד איתנו, כי אם אתה כן תשתף פעולה איתנו, תקבל עבודה. ואז התחילו לתת לי דוגמאות של כל מיני אנשים שלא שווים. למשל אמרו לי, תראה, מנהל בית הספר היסודי שבו למדת, הוא סיים כיתה זין בסך הכל. והוא מנהל בית הספר. זה אמיתי. הוא סיים כיתה זין, אפילו כיתה ח' לא הגיע. אבל לעומת זאת,
פלוני מדר אל אסד, שיש לו BA, הוא לא עובד, הוא עובד בבניין. מה אתה רוצה, להיות בבניין, כמו אבא שלך, אבא שלי גם כן היה עובד בניין, או שאתה רוצה להיות מורה, מכובד וזה. אמרתי, אני לא רוצה להיות לא זה ולא זה. רגע, אתה לא רוצה להיות מורה? לא, לא רוצה להיות מורה. אבל תשמע, אנחנו יכולים גם למנוע ממך לקבל כל עבודה במדינה, לא רק מורה. כל משרה שאתה תרצה. אמרתי, אתם יודעים מה? בסדר, אני אסתדר. לא, זה לא ככה. גם האחים שלך לא יקבלו עבודה. טוב, הסתדרו. אנחנו יכולים לפטר אותך מהעבודה בספרייה, באוניברסיטה. עבדתי אז כי אבא שלי, אנחנו 9 ילדים היינו אז, סליחה, אחד האחים מת ב-70, אז 8. אנחנו נפטר אותך מהעבודה בספרייה שממנה אתה מצליח בכלל ללמוד באוניברסיטה. אמרתי, עד כאן, אני לא מוכן כבר. הלכתי, סיפרתי את הסיפור הזה לגדעון, ואז אמר לי, תשמע, מה אתה רוצה לעשות עם זה? יש לך שתי דרכים. אחת זה לתת לזה לעבור. דרך אחרת, זה סקופ גדול בשביל פוסט מורטם. העיתונאי. זה סקופ גדול בשביל פוסט מורטם. אנחנו בשבוע, זה היה ממש ערב קבלתי את התואר, BA. זה היה בשני לשני, אני היסטוריון, הנה, שני לשני, 72. אז הוא אמר לי, תשמע, כותרת ראשית תהיה, סטודנט ערבי שמקבל בשבוע הבא את התואר הראשון, מובטח לו מהשבק שבחיים שלו הוא לא יקבל משרה בישראל בגלל שהוא לא מוכן להיות משת"פ של השבק. אבל הוא הזהיר אותי, הוא היה אדם מבוגר יותר עם ניסיון, הוא אמר לי, תשמע, אם אנחנו נעשה את זה, יש שתי דרכים, יש שתי אפשרויות. או שהשבק קצת יירתע, שני, יש סטודנט ערבי שלא פוחד ואפילו מספר את הסיפור. היה לי את השם של איש השבק, מספר הטלפון של הרכב של איש השבק. זאת אומרת, היו לי הוכחות. אספתי ככה מידע על איש השבק שככה ניסה להפחיד אותי. אמר, אנחנו נפרסם את הכל, אבל הם יכולים קצת להתרגז ואז להציק לך. אתה מוכן לזה? אמרתי, אני מוכן, אני הולך איתך לזה. ואז יום אחד באמת, שמעת, זה היה באותו שבוע, פוסט מורטם, כותרת ראשית, אני תכף אראה לכם את זה, כי זה גדעון הביא לי יום הולדת, אני לא אספר לך איזה יום הולדת שלי שעשינו אצלנו בבית, ואז הוא הביא לי את זה במתנה. אז אני עכשיו מחזיר לו את המתנה להראות לחברים האחרים. אבל הסיפור המעניין הוא, זה לא רק הסיפור שלי. אחרי הסיפור שהתפרסם ועשה רעש גדול, זה הגיע למעריב ולעולם הזה ולכל העיתונות העברית, פתאום לא רק שמאל שמנצח באגודת הסטודנטים בחיפה, אלא גם יש סטודנט ערבי שבכלל מאתגר את השב"כ וחושף סיפור של לחץ כזה. שבוע אחרי שבוע, אחרי הסיפור שלי, מגיעים סטודנטים ערבים ומספרים, גם לי זה קרה, וחושפים את השם שלהם, ומדברים על זה שהשבק, זאת אומרת, חשפנו את השיטה שהשבק היה מפחיד את האנשים, ואנשים היו שותקים. גם אם לא משתפים פעולה, היו או כן משתפים פעולה, והיה לי חבר הכי טוב שלי, שכן החליט לשתף פעולה בשביל לקבל עבודה, וכמובן כמה שבועות אחרי זה ניתקתי את היחסים איתו, כי הוא התחיל לספר לי שהם שואלים עליי. אז אמרתי, מה אני צריך חבר כזה? שהוא אומר לי, שהוא מודה, הוא רוצה לעבוד, אז אני יכול להבין אותו שהוא רוצה לעבוד, אבל מה אני צריך חבר כזה שכל הזמן כאילו הוא ביני לבין השבק? אז... אבל זה באמת במשך שבועות הדבר הזה התפרסם במשך שנת 72. בסוף אותה שנה אני כבר הגעתי לירושלים, ומה שאני רוצה להגיד שהידידות הזאת שבזה פתחתי, שהתחילה בתחילת שנת 70, נמשיכה, כי גדעון הגיע לירושלים מאוחר יותר, אז יש לנו תקופת ירושלים שהמשכנו את הידידות הזאת, והיא עברה מדור האבות לדור הבנים. אני מקווה שהיא תעבור גם לדור הנכדים, למרות שהבנים שלי והנכדים שלי הם יותר בחוץ לארץ מאשר כאן, בגלל שקצת קשה לערבי לחיות פה. אז אני רוצה באמת להודות לגדעון גם על הידידות המופלאה הזאת, על ההמשכיות לגדעון, למירי, להגר ולאדם,
גם אני גאה מאוד בגדעון, ומאוד גאה בידידות הנמשכת הזאת בינינו. ואני יכול להוסיף על הדבר הזה שבערך באותן שנים אני גרתי בירושלים בדירה אחת עם שני חברים ערבים, חבר אחד מכופר קרה וחבר שני מנצרת, ושלחו אלינו, היות וגרנו ביחד בגבעת מרדכי, שלחו אלינו קודם כל בן אדם אחד שפקד אותנו לעתים מזומנות וכל הזמן רצה לדבר איתנו פוליטיקה ולראיין אותנו ולהבין אותנו וכן הלאה וכן הלאה. אז היה הקראווי, כן, האיש מכפר קרה, חבר של מכפר קרה, לא היו חושים של פלח. הוא אמר, מזה צריך להיזהר, זה מסריח, זה רעיל, לא צריך להתקרב אליו. אבל היה אינטלקטואל אחד מנצרת, באמת בן אדם שידע 3-4 שפות על בוריאן והיה שומע בבת אחת גם את שופן וגם את פיירוז, והוא התפתה לשיחות אינטלקטואליות מאוד מאוד מעמיקות עם הבן אדם הזה, שכמובן כשהיוצא מאיתנו היה רושם את הכל, או שהוא הקליט את הכל, והיה הולך ומדווח על הדבר הזה לשב"כ, ולימים, כעבור לא הרבה זמן, הוא נתפס, הוא הודה שהוא עבד עם השב"כ, והוא אפילו, איך לומר, היכה על חטא על הדברים האלה, ומקדו שעושה כן עם הראש, יודע גם במי מדובר, אבל בשביל לא להפלות בין המינים, אז אני אספר שאחרי שאדון בן עקיבא, ששנינו יודעים על מי מדובר, אחרי שאדון בן עקיבא עזב אותנו בשמחה רבה, והמשכנו לחיות באותה דירה, השב"כ לא ויתר. והפעם, בשביל השוויון בין המינים, אני מספר סיפור שידידיי הקרובים יודעים אותו, הוא שלח אלינו בחורה צעירה, בחורה צעירה, בחורה נאה מאוד, בחורה ממוצא מזרחי שנולדה וגדלה באחת מעיירות הפיתוח והייתה בקיבוץ כרם שלום שבאותן שנים, 1975, היה קיבוץ שמאלני מאוד. שלחו אלינו את הבחורה הזאת, היא נדבקה אליי במהלך הפגנה מסוימת וככה הגיעה לדירה שלנו, והיא פיתחה קשר רומנטי כביכול עם אותו אדם, חבר טוב שלי, חבר מוערך ויקר שלי מנצרת, שנפל בפח שלה. וקיימה איתו קשר זוגי למשך תקופה של חודשיים, שלושה וכן הלאה, עד שבאיזשהו שלב, הפרטים כאן לא משנים, הוא תפס שהיא סוכנת של השב"כ, שבעצם בולשת ועוקבת ומרחרחת ובודקת מה הוא קורא ומה הוא כותב ומה הוא שומע ומה הוא עושה ולאיפה הוא הולך. ואז יום אחד היא נעלמה, ומאז לא ראינו אותה, ואני בררתי את הדבר הזה, איש לא ראה אותה יותר. מה שאומר שאיך לומר, השב"כ איננו בוחל, כן, לא בגברים ולא בנשים למשימות הבזויות האלה. ומי שמכיר את ההיסטוריה שלפי זיכרוני חשף אותה הלל כהן, דוקטור הלל כהן מירושלים, לגבי פעולות השב"כ בשנות ה-50 בכפרים הערבים, יודע שהשב"כ היה שולח בשנות ה-50, זה כלומר מתפרסם בעיתון הארץ, בכתבה ארוכה במוסף הארץ, היה שולח סוכנים שלו, בדרך כלל יהודים שידעו טוב מאוד לדבר ערבית, שעל מנת להתערות בתוך הכפרים ולהלשין על כל מי שרק אפשר ולהיוודע כל מה שרק אפשר, התחתנו עם נשים ערביות מסכנות שלא ידעו... זה דווקא נקדימון נקדימון, יכול להיות שזה... נקדימון לא הלל כהן. אני חושב שזה היה גם בהארץ, הדבר הזה. זה היה בידיעות אחרונות, נקדימון. נקדימון, אני אשאל את נקדימון ביום שישי, אני אשאל אותו. אני אשאל את הדמות. על כל פנים הם היו שולחים סוכנים, והסוכנים האלה היו מתחתנים עם נשים ערביות ביישובים הערביים, והם הביאו איתם ילדים, והם בלשו תחת הכיסוי הזה של היותם נשואים לנשים ערביות אחרי התושבים הערביים, ודיווחו על הכל השב"כ, ויום אחד, באקט פסיכופתי לגמרי, הם היו נעלמים, ואיש לא היה יודע יותר איפה הם ומה הם, והנשים כמובן היו נשארות... גם פגועות וגם עמוסות בילדים. אני רוצה לבקש עכשיו להקרין את הסרט על המפגין גדעון ספירו ביום שמרדכי ונונו שוחרר ממאסרו הממושך. זה רעיון, הזהירו אותי, אני מזהיר אתכם, רעיון לוחמני מאוד. בוקר טוב. אז אתה יושב ומחכה לו, רציתי, ואתה מן הסתם גם תלווה אותו הבוקר, מה מחכה לו? תראי, קודם כל מחכים לו פה מפגינים מכל רחבי העולם שבאו להגביל את פניו ואומרים לו ברוך הבא ותודה רבה על מה שעשית למען המאבק העולמי, למען פירוק חימוש גרעיני בעולם. אז אתם תגידו לו תודה רבה ו...
בוודאי עם זרי פרחים, אבל הדעה הביטחונית אומרת שהוא עומד כנראה לפתוח את הפה ולגרום נזקים לביטחון המדינה. יש ממה לחשוש? אני חושב שאין ממה לחשוש, זה הכל חלק ממסע הכפשה של שירותי הביטחון ושל ממשלת ישראל. האיש ישב 18 שנה במאסר מיותר לדעתנו. מלכתחילה לא היה מקום להרשיע אותו, לא היה מקום לאסור אותו, אבל לאחר שהוא נשפט וריצה את עונשו, לא נשקף ממנו כל סכנה, 18 שנה הוא היה מנותק מכל מה שקורה מחוץ לכלא. אתה פעלת כל השנים האלה. את כל המידע שהיה לו הוא מסר לסנדיי טיימס. לכן מה שקורה היום עם כל ההגבלות החדשות, זה פשוט המשך ההתעללות של רשויות השלטון נגד מרדכי ואנונו. זה ברור, אתה פעלת במשך... במקום לאפשר לו לצאת, להיות אזרח חופשי, ליהנות מזכויות אזרח, כפי שהוא זכאי להן. ממשיכים בכל השיטה המטופשת הזאת של התנכלויות. אתה שומע אותי? גדעון ספירו, האם אתה שומע אותי? כן. אוקיי. כן, כן. אתה 18 שנה פעלת למען מרדכי ואנונו, 18 השנים האלה נגמרו היום. האם יש הצדקה לקיום האגודה שלכם? או שהיא גמרה כבר את הפעילות שלה? לא. השם של הוועד שלנו גם מראה על תחומי פעילותו. אנחנו נקראים הוועד הישראלי למען מרדכי ואנונו. והיום זה ולמען נגמר. ולמען מזרח תיכון חופשי מנשק אטומי, ביולוגי וכימי. ונגד מדינת ישראל. אולי גם זה אתה צריך להוסיף את הסיומת הזאת לשם של הוועד. איך? אני אומר, הוועד למרדכי ואנונו נגד מדיניות גרעין ונגד מדינת ישראל, לא? לא, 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 אין שום קשר. אנחנו נגד נשק גרעיני, לא נגד מדינת ישראל. אנחנו חלק ממאבק בינלאומי נגד נשק גרעיני. אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה. חיסול נשק השמדה המוני. זה, בנושא הזה, המאבק רחוק מלהיגמר. לצערנו, ישראל היא בית קיבול לנשק השמדה המוני. גדעון ספירו. וצריך את זה לחסל. מה שאתה אומר, אולי פורסם במקורות זרים, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אבל אני רוצה לשאול אותך לגבי העניין הזה, וזה יהיה ממש קצר. למה אתה מתאמה? מה זה אתה לא יודע? רק שנייה אחת, אני לא רוצה לפתוח פאנל שלם פה על מדיניות הגרעין הישראלית, אבל האם עם יהודי שכבר חווה ניסיון השמדה לפני 60 שנה, יום השואה היה לפני יומיים, שמוקף במדינות שרק רוצות בסיום הקריירה שלו בתור עם, גם בתוכו יש כאלה שרוצים, האם עם כזה לא מגיע לו שתהיה לו הברירה הזו שנקרא דימונה? לא. למה לא? אני אגיד לך למה לא. אתם משתמשים בשואה בצורה מניפולטיבית. הנשק ההשמדה המוני, נשק אטומי, הוא סכנה לשואה חדשה. ואנחנו צריכים למנוע את... זה הלקח מהשואה הקונבנציונלית. אנחנו צריכים להיאבק נגד הסכנה השואתית שמעמיד בפנינו הנשק הגרעיני. אז תגידי, אז למה ואנונו כל כך רוצה לנסוע לאמריקה, שיש לה את הארסנל הגרעיני הכי גדול, שמחקה את הירושימה, שמחקה את נגסקי? הוא נורא אוהב את אמריקה. רגע, הוא לא אוהב את אמריקה. הוא לא אוהב את אמריקה. הוא חלק ממאבק בינלאומי נגד נשק גרעיני שמתנהל גם בתוך ארצות הברית. מי שנגד נשק גרעיני בארצות הברית לא נכנס ל-18 שנה לבית סוהר. והוא לא חלק מבידוד מתמשך של 11 שנה. אלא אם הוא בגד במדינתו, הוא מסר את סודותיה הכי כמוסים לעיתונות זרה. הוא מסר את הסודות מכוח זכות הציבור לדעת. ומכוח 30 אלף דולר שהציע לו הסנדיי טיימס. לא קיבל אגורה אחת. זה שהוא יצא פרייר זה משהו אחר. לא, זה לא נכון. לא, הוא לא קיבל אגורה אחת. הוא עשה את זה מטעמים רעיוניים, אבל אני כבר מוסיף, גם אילו קיבל כסף, זה לא מוריד מתמיכתי במעשה שהוא עשה. גדעון ספירו, תודה רבה לך. אני בעד זה שיחשף המידע. תודה רבה לך. הרבי מלובביץ' עכשיו מופיע על ידי חסידיו כמשיח. כן, זה אני יודע, כאן אני יכול לתת לו שמה. זה מה שעובר עליו הגיע לידך, הרבה דיון נמצא. כי אני לא ברור לי, כבר כמה זמן אני מתחבט בדבר הזה, אם הוא פסיכופת או נוכל, כן, זה לא ברור לי, לא באמת לא ברור לי.
אבל אני קורא את כל החומר הזה, הוא מגיע לי לך. עד עכשיו עוד לא מתברר לי, אם הוא פסיכופת או נוחית. אבל התופעה הזאת שגבי השקר, אנחנו יודעים מאז ומעולם. גבי השקר, שכי שקר, הלימוד ישראל, זה תופעה חוזרת ונשנית בהיסטוריה של העם היהודי ושל יהדות. אבל האיש הזה, כאילו, זה השאלה, כמה הוא פסיכופת או נוחית. לי אין תשובה. לי אין תשובה. אין תשובה לשאלה הזאת. אתה אבל לא ראית את החומר מקרוב. אתה רוצה שאני יכול להראות לך. חלק מהדברים הם מפרסמים הרי במודעות בתשלום, ויש להם עכשיו את ה... לא, אני לא מתכוון לזה, אני מתכוון לחומר שלהם עצמם. לא, אין לי אותו. אתה קראת אותו. אני קורא אותו כל הזמן, ושאני מקבל אותו. מה הערך אז אמרתי לך, בגלל החומר הזה, בגלל שאני מכיר עכשיו את הדברים האלה, בקרוב, כן? בגלל זה, כן, אני כל הזמן, כן, שותל בדתי, כן, האם הוא פסיכופת או אם הוא נוחה. וקשה להכריע. בכל פעמים אני עוד לא הצלחתי להכריע, כן, אני משום יהיה עוד לא ברור. בכל פנים הוא תופעה, כן, מן התופעות השחיתות שחוזרות עם נשנות בהיסטוריה של 3,000 שנים ביד. אני מכיר את גדעון מאמצע שנות ה-90 שהתחלתי להפגין, וכמעט לא הייתה הפגנה שלא ראיתי אותה, שלא ראיתי אותו, את גדעון, אם זה הפגנה של 5 אנשים ואם זה הפגנה של 5,000, ובשנים האחרונות אני קורא את הטור שלו, הסמרטוט אדום, ואני מקפיד תמיד לכתוב לו מייל אחר כך על על החיצים המושחזים שהוא לא מוותר ותוקע בגוף של הכיבוש ושל הממסד ושל השופטים. והספר הזה הוא פשוט חובה. איפה שלא פותחים אותו, זה פשוט מופת והשראה למאבק עיקש. מאבק גם גרילה של איש אחד וגם מאבק של אדם שהיה חבר בהרבה מאוד ארגונים, ביש גבול, בוועד לסולידריות עם ברזית, במרץ, בכל הארגונים שגדעון לקח בהם חלק, וזה ממש ספר חובה לכל פעיל שמאל. וגדעון הוא גם חבר טוב, וגדעון הוא גם אדם שיודע לתת כבוד אחרון. לפני חודש וחצי בערך הוא התקשר אליי אם אני מוכן לנסוע איתו לתת כבוד אחרון לדוב ירמיה, ונסענו עד קיבוץ אילון, וזה מאוד מאוד מרגש, באמת, שגדעון הוא בכל האגפים, הוא תורם לנו גם כן משהו כזה, כמו שראינו עכשיו עם ישעיהו ליבוביץ', וגם חברות, וגם מסירות, וגם עקשנות, ועל זה אני אוהב אותו, אהבה גדולה. דוגמאות של מכתבים, ואמרתם, אתם יכולים להוציא ספר, כולם אמרו לי, שמע, זה מעניין, זה מקורי, אבל אנחנו לא הולכים להסתכסך עם מערכת המשפט. והאמת היא שהספר הזה הוא מאתגר את המערכת. זה ספר עברייני, במובן הזה שבאמצעות הספר למדתי על שני חוקים, העלבת עובד ציבור וזילות בית המשפט. שני חוקים סותמי פיות, שהפעלתם היא שרירותית, ויכול פרקליט המדינה להחליט שמאמר מסוים, מכתב מסוים שכתבתי הוא זילות, כי ככה הוא חושב, כי זו דרך טובה להתנקם, להתנקל, כי ככה אפשר להשתיק אנשים. ואני ניסיתי לאתגר את המערכת, חקרו אותי, שפטו אותי, ואמרתי להם, נע באוזן, אני אמשיך לכתוב. ואני צברתי כבר 3,000 שנות מאסר, חברים. 1,000 מכתבים, כל מכתב 3 שנים. יחד 3,000 שנות מאסר. אז תבינים ש...
העניין הזה של לעבור על החוק כדרך לאתגר את המערכת בגלל שמדובר בחוקים לא דמוקרטיים, זו שיטה, לדעתי, שלא נוסתה מספיק בארץ הזאת. זאת אומרת, לקחת סיכון. יכול להיות שיצפיתו אותך, יכול להיות שיעצרו אותך, יכול להיות שתיכנס לבית סוהר. ואף על פי כן, להמשיך, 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 להמשיך ולהגיע למסה קריטית כזאת של מכתבים שהם כבר לא יכולים לשפוט אותי עליהם. הם בעצמם לא יודעים איזה מכתב לקחת ולהפוך אותו לספינת הדגל. כי האמת היא שמבחינתם כל המכתבים הם זילות בית המשפט לפי המושגים שלהם. ברגע שהבנתי שמערכת המשפט הישראלית התקרנפה ועברה להיות משרתת נקלט ונכנעת על הכיבוש, על כל מוראותיו, בזה הרגע הבנתי שאין כבודו ואין כבוד השופט, וצריך לייסר אותם בשוטים ובקרבים על פסיקות נוראות ואיומות שנתנו גיבוי לכיבוש על כל פשעיו. עכשיו, אני לא שיניתי את מערכת המשפט, אבל היו לי כמה הישגים קטנים. למשל, הפתיע אותי שמגר פעם שהוא ענה לי על מכתב והתפתחה בינינו התכתבות של חצי שנה. אמרתי לו באחד המכתבים, תשמע, יש פסיקה שאולם כבר המשפט נגמר, אבל יש טעות עובדתית ואני מציע לך לשנות את זה. אז הוא אומר לי, אי אפשר לשנות את זה, כי זה משפט חלוט. אמרתי לו, במכתב הבא, בדקתי, זה לא נכון, אפשר לשנות. הוא עונה לי, בדקתי, אתה צודק, אפשר לשנות, והוא שינה. היה לי עוד הישג, היה שופט בית משפט עליון שקוראים לו דוב. דוב מה? מה שם? דוב לוין. דוב לוין. אז אני כותב לשמגר, תשמע, יש תופעה של שחיתות. דוב לוין הזה מקבל כרטיסי חינם למגרשי כדורגל. אז הוא אומר לי, אני אבדוק את העניין. ואני מקבל ממשלה, בדקתי, והוא הפציק לקבל את העמי. היה לי עוד הישג. אני למשל, השם בכך ששמולשניצר הגזען הזה לא קיבל את פרס ישראל לתקשורת. הוא כתב בשעתו מאמר נבזי ונאו-נאצי על הפלסמורה של מפיצי מחלות. הגשתי תלונה למועצת העיתונות, והערכאה הראשונה דחתה את התלונה, ומעניין שבין השלושה שדחו את התלונה היה גם כתב על המשמר, ציונות וסוציאליזם לאחוות עמים. הגשתי ערעור, ההרחאה הבאה ישב כבר בראש הרכב פרופסור סגל מאוניברסיטת תל אביב, והם קיבלו החלטה לקבל את התלונה שלי, והוא כתב, סגל כתב פסק דין ארוך ומלומד שמסביר למה מה שכתב שניצר הוא גזענות בוטה. לימים הוא מונה, הוא קיבל פרס ישראל, הוא היה מועמד לפרס ישראל יחד עם חיים יבין. אמרתי לחיים יבין, תגנה את שניצר על המאמר הזה. אתה ואני שניים ילידי גרמניה וברחנו מהגזענות. התפקיד שלך זה לא לשתוק. הוא אמר, זה לא מ... איך הוא אמר, איך הוא התנסח? לא ממנהגי לעשות דברים כאלה. אז פתאום הזכרתי, יש חבר כנסת אתיופי שקוראים לו אדיסו מסאלה. כתבתי לאדיסו מכתב, אמרתי לו, תשמע, יש פסק דין של מועצת העיתונות ששניצר הוא גזען. תרים את הכל, אולי אפשר יהיה למנוע את... ואכן אדיסו מסאלה אימץ את הרעיון, פתח במערכת משפטית
הגיש בג"ץ, והבג"ץ כפה על הוועדה לדון מחדש במהותה של סניצר, והיא נפלה, המהותה שלו נפלה. אז אלה הישגים קטנים, אבל אני לא יכול להגיד שהכל היה לשווא. עכשיו, חלק גדול מהשופטים הגישו תלונות למשטרה. ואני הפכתי להיות קליינט קבוע במגרש הרוסים בירושלים. והצבנתי אותם נורא את השוטרים החוקרים. זה היה את התקופה עוד שלא היה מחשב, כתבו בכתב יד. ואני מרצה לו הרצאה ארוכה, ואני מסביר לו למה אני כותב מכתבים. והוא כמובן עושה עריכה, קופץ כל המשפטים. זה לא נותן את מלוא הטקסט שאני אמרתי. אז הוא אומר לי, זהו, נגמרה, ידעו, תחתום. אמרתי לו, אני לא חותם. למה שאני אחתום על משהו שאתה ערכת כרגע? עכשיו, מאחר ואני לא חותם, זאת עדות לא קבילה כל כך, באמת בעייתית. בקיצור, אני דקרתי אותם פה ושם, והם ניסו לדקור אותי בחזרה, אבל בסך הכל אני יכול להגיד, אחרי 1,000 מכתבים, שזו אחת הדרכים לאתגר את המערכת. בחוקים שהם חוקים עריצים. אם הם על 1,000 מכתבים, יהיו עוד 1,000 אנשים שיכתבו עוד 1,000 מכתבים, ועוד 1,000 אנשים שיכתבו עוד 1,000 מכתבים, הם יפוצצו את המערכת. זאת אומרת, צריך לדקור אותם, לאתגר אותם, ולעבור על החוק בחוכמה. ושום שכל. אז אני רוצה להודות לכם שבאתם. אני רוצה להודות לילדיי האהובים שהם מקור השראה, ואני רוצה להודות לאשתי הנחמדה והנפלאה שהיא מסייעת בעדי. תגיד לו כמה שאני מעריך אותו ומאחל לו ולכולנו שימשיך להציק לשופטים ושופטות עוד שנים רבות. אל תמשיך, אני בעד. מאביסר לב מברלין, שלל ברכות ואיחולים. עשה את זה קצר. עכשיו יש לי פה גם משהו שכתב לנו פרופסור יוסי זעירה, שרבים פה מכירים אותו ודאי. הוא כותב ככה, גדעון היקר, לראשונה שמעתי עליך באמצע שנות ה-70, כאשר עמדת בראש קבוצת השמאל יש שזכתה בבחירות באגודת הסטודנטים באוניברסיטת חיפה. טוב, מה ההבדל בינינו, עדל, 71, 75, 4 שנים, מה? הוא כותב ככה, אנו באוניברסיטה העברית, אנו באוניברסיטה העברית התמודדנו אז בבחירות להסתדרות הסטודנטים במסגרת קמפוס, והקמנו קבוצה דומה של אנשי שמאל, יהודים וערבים, בעלת מצע דומה, והצלחתכם המדהימה הייתה לנו למופת ולמודל לחיקוי ולמידה. כבר אז יצא שמך כמי שיש לו כושר כתיבה וידע עיתונאי רחב וכמי שעושה בו שימוש יעיל במאבק לצדק ושלום. מאוחר יותר בחלק השני של שנות ה-70 הגעת לירושלים והצטרפת לפעילות במסגרת שלי. אז גם זכיתי להכיר את בת זוגך, מירי, שרק שנים רבות אחר כך גילינו בבית קברות תל אביבי שאנו בעצם קרובי משפחה. לא יודע. אני זוכר שגם בירושלים שילבת בצורה מרשימה את הפעילות הפוליטית עם יכולת הכתיבה והניצוח. שילוב זה הגיע למעין שלמות במיזם האחרון שלך, של מכתבים לשופטים ובעלי שררה אחרים. אחריהם עקבתי במדורך סמרטוט אדום,
בכתב העת האינטרנטי הגדה השמאלית. בחריפות, בדיוק עובדתי מרשים, באומץ לב ובלב רגיש, שבת ועלית על סדר היום מקרים בהם העוולה זועקת לשמיים, והטיוח מעורר זעם אין עונם. אני חושב שבשורת המכתבים הזו עשית הרבה מעבר למתן פתחון פה מוצלח למאבק בכיבוש ובמנגנוני אלימות, אלא תרמת גם לסיכוי של החברה הישראלית להחלים אי פעם בעתיד. אופטימיסט. אסיים ואומר כי כמעט לכל אורך הדרך אני וחברנו למדנו הרבה ממך, למדנו על אורך רוח במאבק, על חשיבות ההתגייסות נגד הנשק הגרעיני, גם אם הוא נראה מאבק אבוד, על החשיבות של הכתיבה והחשיבה המסודרת בימים של בוקה ומבולקה ומבוכה רבה, ובעיקר על חשיבות הערכים המהווים מצפן מתמיד לאדם הפעיל, ועוד לא אמרתי דבר עליך כאיש רעים להתרויה. חזק ואמץ גדעון, במלאת לך 80, ובעת הוצאת הספר החדש, בידידות, יוסי זעירא. אני חייב להגיד לך שיחד עם המחלה שיש לך, היה לך מספיק כוח כדי להוציא את הספר. נכון שדחפתי אותך קצת פה ושם, אבל אתה עשית את זה, וכל הכבוד לך. לעבוד נגד נשק גרעיני בישראל זאת עבודה בודדה, אבל מכיוון שאתה היית שם קודם, דאגת שלא נהיה בודדים בקבוצה הקטנה שלנו. אנחנו מגישים בגץ, אנחנו רוצים להגיש אותו לא בשם התנועה, אלא בשם 100 אזרחיות ואזרחים. יש לנו כבר 50 ומשהו חתימות, 55 חתימות בערך, וברגע שיהיו לנו 100 חתימות אנחנו נגיש את הבגץ, כדי להראות שזו דרישה של אזרחיות ואזרחים. הדרישה שלנו בהתחלה היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו רוצים שהממשלה תחוקק את כל הפעילות של הוועדה לאנרגיה אטומית בחקיקה. זה אומר שבפעם הראשונה תהיה על הוועדה לאנרגיה אטומית ביקורת, הם יצטרכו לתת תשובה, כולל שאלות מאוד מאוד פשוטות, כמו מי מנהל את הוועדה, מי אחראי על הוועדה, אפילו את זה לא ממש יודעים. ביבי, שטייניץ, ניר, זה לא לגמרי ברור. דברים כאלה היינו רוצים לדעת. כל מי שיחתום היום על היפוי כוח לעורך הדין איתי מק המופלא שיושב פה, וכמובן בלעדיו הבגץ הזה לא היה קורה, יקבל מאיתנו עותק של הבגץ, וכמובן יקבל מאיתנו פנייה לבגץ הבא שלנו, שיקרא לסגור את הקור בדימונה. גדעון היה הדובר, לא רק היה הדובר של הוועד לסולידריות עם ניר זט, אלא הוא לימד אותנו מה זה דוברות. לא ידענו. הוא ידע להפעיל, זה היה פעם ראשונה שבשמאל הנקרא רדיקלי, היה מישהו שידע להשתמש בעיתונות, ליצור קשרים עם עיתונאים, ולהגיד לפעילות שלנו אין משמעות אם אין לה תהודה. והוא עשה את העבודה הזאת בצורה נהדרת, אבל בעיקר הוא לימד אותנו לעשות את זה, וזה על זה תודה גדולה.